היי, שלום, ברוכים הבאים לסרטון, עוד סרטון. פה אני עושה לשרה קצת אתגר, אני שואל אותה, שרה, האם את יכולה לבחור 1 של 10 או 2 של 5, מה היית בוחרת? מה את חושבת זה ינצח ביותר? וואו, אוקיי, אני אגיד לכם את האמת, אולי הייתי לוקחת את שני אלה, אבל הכרטיס הזה נראה כל כך מגניב, שאני רוצה את ה-1 ו-10. אוקיי, אז תקחי את היוני, האמת שנראה לי זה הפעם האחרונה שנראה את היוני, כי הוא מפסיקים למכור את זה, רציתי לשמור את זה לסרטון בעתיד, אבל מה לעשות, שרה פה ואני ממש רציתי לעשות את האתגר הזה. אני רוצה לגרד קודם, אני עוד. אני אעשה קודם, כן, אעשה את 1 של 5. כן. אוקיי, אז בוא נראה אם האחד של הטלה היא 5. אני רציתי לעשות לסרטון של טלה הגדול, אבל בסוף נגמר לי הכסף. אז זה, כי היה כל כך הרבה הפסדים. אז אני מחכה שייכנס לי הכסף מהיוטיוב. 25,000 שקל? נחמד. כן. דגים, דלידלי. טוב. היה יכול להיות נחמד. היה יכול להיות נחמד. לא, זה... תעשה גם, תעשה לא. עם החמישיות ואז אני אעשה את ה-10. למה לא? אני אעשה אחד ואחד ונראה. אם את מנצחת, אז נראה אם אני יכול לנצח ולעבור אותך. טוב, יאללה. אז איך, מה אני מנסה לחפש פה? שמה, גם אותו דבר, ארבע סימנים. איזה שינו פה? מתנה. אמרת 4. 3 מתוך 4, כן. אז ניצחנו? כן, ניצחת. וואו! אוקיי, 10 שקלים. וואו. פחות מרגש, אבל לפחות זה ניצחון. את בחרת נראה לי בנכון, כי הוא יכול להיות שזה ינצח ב-20. בוא נראה. אני מקווה. מקווה שלא? מקווה שכן, אני מעדיפה שתנצח. אולי זה גם יהיה 10? בוא נראה. תלה. קשת. תלה! באמת? שתינו ניצחנו ב-10! וואו! אז מה קרה בסוף? החזרנו את כל הכסף, נכון? ושנינו צדקנו. זה עלה 20, כן. אז בסוף, נתתי לך בחירה שתמיד היית הייתי מנצחת בכל מקרה. היית בוחרת כנראה נכון וגם לא נכון באותו זמן. שתיהם לא. אבל טוב, תגידו לנו עוד רעיונות, אבל רעיונות שלא עולות הרבה כסף. או רעיונות איך אנחנו יכולים להרוויח כסף. אני ממש צריך כסף. לא, זה ממש לא נשמע טוב. כן, מה לעשות, כרטיסי גירות, שאתה עושה ערוץ של כרטיסי גירות, אתה מוציא הרבה כסף על זה. אני צריך רעיונות של סרטונים שלא מוציאים מזה כסף. כמו הסרטון הזה, אבל זה סתם מזל שיצא לנו. אז תשאירו בתגובות. תשאירו בתגובות, נתראה. בסרטון הבא.